כך נשמעו הבוקר תלמידי המחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון שהפגינו על עתיד החוג בו הם לומדים. ועדת המשנה של המועצה להשכלה גבוהה התכנסה בוקר בירושלים עם נציגי האוניברסיטה כדי לדון בעתיד המחלקה. זאת לאחר שבספטמבר המליצה הוועדה לסגור את המחלקה החל משנת הלימודים הבאה. הסיבה? ועדת האיכות הבינלאומית קבעה בשנה שעברה כי המחלקה מוטה פוליטית. גם ועדת מומחים בינלאומית ראתה שיש הטיה קשה במרצים ובחומרי הלימוד באוניברסיטה. העובדות מראות ששמונה מתוך תשעה מרצים במחלקה חתומים על עצומות אנטי-ישראליות, עצומות שקוראות לחרם על ישראל, עצומות שמאשימות מדינת ישראל בתיאור אתני, והכי חמור, עצומות שקוראות לחרם על מדינת ישראל. סוג הסובלנות שיש פה, סוג הסובלנות והפלורליזם שמחנכים אותם במחלקה. למה באת לכאן? אנחנו ארגנו את ההפגנה שלנו במסגרת חופש הביטוי. אתם לא מסוגלים לארגן הפגנה משלכם. הדבר היחיד שאתם יודעים זה לעשות הפרובוקציות שלכם. הטענות בדבר היעדר פלורליזם ומרחב ביטוי אקדמי ובכך פגיעה במקצועיות המחלקה נשמעו לא אחת לאחרונה. מידך, המפגינים לא ממש מבינים על מה מדובר. נכון, נמצאו ליקויים בדוח הוועדה הבינלאומית, ליקויים שנמצאו בהרבה מחלקות אחרות באקדמיה הישראלית. אלו ליקויים? ליקויים שקשורים לשיטות מחקר, להשארת קורסי ליבה, ליקויים מקצועיים, והאוניברסיטה פעלה במהירות C לתקן את הליקויים האלה. לא קרה מעולם שסטודנט הושתק בכיתה, וזה לא משנה מה הדעות הפוליטיות שלו. אז האם המחלקה תיסגר? אם לשפוט על פי דבריה של נשיאת האוניברסיטה, פרופסור רבקה כרמי, שיצאה אל הסטודנטים, הרי שהטון הכבד לא תומן בחובו אופטימיות גדולה. אם בתסריט קשה והזוי, בכל זאת יאלצו אותנו לסגור את המחלקה הזאת, זה יהיה יום קשה ביותר לאקדמיה במדינת ישראל, לצערי הרב גם בעולם, ובמיוחד למעמדה של האקדמיה הישראלית בעולם כולו. ובתקופת טרום בחירות, גם אנשי הפוליטיקה הגיעו והשמיעו את דברם. הדמוקרטיה הישראלית תחת מתקפה, של ביבי וליברמן שרוצים לפגוע בדמוקרטיה על מנת לחזק את השלטון שלהם כאן. וזה מתבטא במה שקורה לכלי התקשורת, זה מתבטא בהתקפה על החברה האזרחית, זה מתבטא בהתקפה על האקדמיה. באמת חושב שזה איזשהו מהלך ישיר שמוביל לראש הממשלה? אני לא יודע אם זה, יש רוח המפקד. מה יעלה בגורל המחלקה? המועצה החליטה כי על אוניברסיטה להציג בתוך שלושה שבועות התחייבות מפורטת לתיקון הליקויים, כמו כן החליטו שם על ישיבת מעקב. בינתיים, האיום עדיין רובץ לפתחה של המחלקה.